אני נמצא בתוך קהילה עכשיו שנכפתה עליי, שנקראת משפחת החטופים. ואנחנו מתכתבים וכותבים ורואים ומדברים. נזכיר שאחיך מניר עוז. כן, אחי מניר עוז. ראש הממשלה בנימין נתניהו הוא חלק מהבעיה, והוא לא חלק מהפתרון. הוא לא חלק מהפתרון. החטופים האלה יחזרו, כאשר האינטרס להביא את החטופים יצטלב יחד עם האינטרס האישי של נתניהו. נתניהו מתחיל לדבר על מלחמה עד 2025. חבר'ה, זה זמנים של מלחמות עולם. אנחנו נלחמים בחמאס. אתם צריכים להבין שהבן אדם משרת כרגע את האינטרסים האישיים שלו. ואנחנו, האחים, אח שלי וכל החטופים, הם לא רק בני ערובה של סינואר, הם בני ערובה לקיום הממשלה. והם יושבים שם כבני ערובה לקיום הממשלה, וכל המשחקים האלה שיש פה מסביב, זה הכל פוליטיקה בגרוש, ואתם חייבים פה להתעורר, כי יש פה פטפטת, אתם מתפטפטים את עצמכם לדעת לפעמים, ולא רואים את המציאות מול העיניים. עומד פה אדם שרק אם הוא יזוז, אתם תראו שכל הבעיות ייפטרו.